אז אני אחר. טוב, אנחנו עוברים לדג. בשביל לתגן את הדג, אנחנו נשתמש גם בקצת שמן זית. כמות מאוד קטנה. זה כמות מאוד קטנה אצלי. פה אנחנו באמת מחכים, שלא כמו במקרה של השום שדיברתי עליו לפני כן, אנחנו מחכים שערות שהשמן יהיה מאוד חם. אוקיי, קצת מלח. וקצת פלפל על הדג. אוקיי, הקימוח צריך להיות מאוד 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 עדין, לא להשאיר שכבות גדולות של קמח. רואה, ברגע שאנחנו גמרנו לקמח את זה, אנחנו מוכרים לו כף, מורידים את כל הקמח המיותר. צריך להיות שכבה מאוד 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 דקה. כמו שאמרתי, בעצם המטרה שלנו פה שלא ידבק. זה נותן גם, דרך אגב, פריחות מסוימת. ויש לנו בעצם זמן טיגון מאוד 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 קצר. צריך לזכור שהדגים האלה, א', הם פילה, ב', הם מאוד קטנים. מדובר פה בערך בדקה. עד שניים, צריך להשאיר אותם עסיסיים. ברגע שאנחנו נהפוך אותו, אנחנו נראה שבעצם אנחנו כן עדיין, בדיוק, היא צריכה להיות צרובה. אנחנו עדיין, בעצם העובדה שלא שמנו יותר מדי קמח, אנחנו עדיין רואים את הצבע של הברבוניה וזה חשוב לנו. אחרי הצריבה הראשונה בעצם אפשר להנמיך טיפה את האש בהתאם לאופי של הדג. כשהדג הוא מאוד עבה אנחנו ממש ננמיך לגמרי כדי לאפשר לדג להתבשל ולא להישרף מבחוץ. הדג כמעט מוכן, ארטישוק ירושלמי. בואו נראה מה קורה איתו. מעולה. בעצם הארטישוק כבר קיבל את הצבע היפה שלו. ונראה לי שאפשר להוציא את הדגים. אוקיי, תשימו אותם פה על הנייר. טוב, איתי. אנשים תמיד שואלים את עצמם, שומעים כל מיני תזות לגבי כמות המים שצריכה להיות בפסטה. מה אתה יכול להגיד לנו על זה? כמות המים, אנחנו מוסיפים בעצם מים בכמות שתמנע מהפסטה גם הידבקות. וגם כשהפסטה נכנסת לתוך הסיר, במיוחד הפסטות הטריות, הן בדרך כלל מגיעות קפואות. אז מה, פי 2, פי 3? זה מוריד את הטמפרטורה. על כל 100 גרם של פסטה אנחנו נשים ליטר מים בתוך הסיר. אז אנחנו מדברים על פי 10. פי 10. זה כמות אדירה. פי 10. וזה הרעיון בעצם, זה הרעיון. קודם כל לרתוח טוב טוב לבעבע, לראות שהוא רותח, לא לוותר, לא להכניס אותו למים קרים. מעולה, המים מבעבעים, אנחנו מעבירים את הניוקי לתוך המים החמים. אני מחמם את הרוטב. כדי שברגע שהפסטה מוכנה, אנחנו נוציא אותה ישירות לתוך הרוטב. לתוך רוטב שיסגור אותה. עוד איזה נגיעה קטנה. הנה, הניוקי שלנו יצור, אנחנו נערבב אותם עם הרוטב והם מוכנים להגשה. אנחנו נשים את הפסטה כמצה למנה שלנו. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו איתך. אני חושב שצריך להשאיר אותם ככה פשוטות. אתה רואה, הגשה בעצם מאוד ביתית. נשים אחד, שתיים, שלוש, ואחרונה. תמיד אפשר. בכבוד. אתה הולך ישר למוצר שלך, אתה הולך ישר לניוקי, בסדר.
פשוט מדהים, מרגישים את החמיצות.